שלום שלום וערב טוב, הנה אולם בנהריה שמארח הערב את מכבי תל אביב. כאמור נהריה ניצחה בסיבוב הראשון כאן, ניצחה ביד אליהו. שוב קלארק, הוא לוקח את הזריקה הראשונה במשחק, עובר את השלשה הראשונה במשחק, ובן נכנס טוב. מוצא פנימה, הוציא לאומבה לעוד שלשה, שש לאומבה, תעמיים שלוש. תהיה בו. אומבה סמית, שלשה, שלוש נקודות לסמית, עוזר אותו חופשי. מכבי באזורית. הנה ברנדווין הולך לאומבה, הוא בזורק לשלוש. אחרי שהוא עושה שתי שלשות, מוזר שאלף מכבי באזורית. לנסברג, עכשיו אוחיון לשלוש, והנה השלושה הראשונה של מכבי תל אביב במשחק הזה של אוחיון. עכשיו אומה מחפש את הרגל כדי לזרוק וזורק לשלוש. 12 נקודות בשלשות, 14 במצטבר. מכבי עם אוחיון, שגב, יבזורי עכשיו עם הכדור יורה, שלשה וקולע. והתוצאה היא 29-20. שחקן הפנוי, רוצה שם את לנסברג, חופר חופר לנסברג, רוצה סל וילך אל הקו. וגם הסנטי, עכשיו מקל. וואלה סגב, יפה. עושה את זה הרבה סגב. שקוקיה. הולך פנימה אל לנסברג לשלוש. לנסברג חם. תהלך של 10-0, הנה אומה. איזה מזל שיש אומה, אה? 17 נקודות לאומה. הולך פנימה. מה אתה אומר? מה הוא צריך להסביר? אמיתי מהזריקה הזאת, במקל יעשה שתיים קלות. והנה היתרון הראשון של מכבי במשחק הזה, 43-41. עד עכשיו אומה עם הכדור, לוקח את הזריקה לשלוש. וואלה, אומה הזה. 20 נקודות לאומה. הוא עושה את זה טוב מאוד. כן, 2-3 לשלוש, לנסברג. סגב עושה את הנקודות, 56-53. לא קל. כדור של ברנדווין, לאומה. טוב, לא, הוא במופש שלושות, זה השביעית שלו. אני לא זוכר מה, אני לא זוכר כמה, אבל... כן, תזריקה, חצי מרחב. נקודות שלו, שלו, שסלי, 62-58. לוקח את הזריקה לשלוש, ועושה את זה. שתיים למכבי, אוחיון נהדר עם השלושה הזאת. הוא מחכה לכדור אבל לא מקבל אותו. קלארק הולך חזק מאוד פנימה. עבירה. וסל. שתיים פלוס אחת מן הקו. אז מה אמרנו? במהירות. רוצ'סטי. מאבד את הכדור הזה. מה זה מאבד? זה חטיפה. וון מחזיק את הכדור. איכשהו מוציא אותו לאסנטי. אסנטי הולך חזק פנימה. ואיזה את הנקודות, איזה יופי, איזה יופי. רוצ'סטי, אוחיון. והנה אוחיון, הולך פנימה אוחיון. כדור חוזר של סגב, תשמע, הוא פשוט נפלא סגב, פשוט נפלא במשחק הזה. אכן כך, אוחיון עם הכדור. מכבי יכולה להשוות בהתקפה הזאת, סמית, אל לנסברג, ועבירה. אז אתה מבין איך הם שחקים בדקות האחרונות? הנה רוצ'סטי, מקבל ומאבד. עיבוד, עיבוד, כדור של נהריה, 13 שניות. הנה סנריו שלא ממש חשבנו שיקרה, עיבוד כדור, אין לך הרבה זמן. מה עושים? מישהו צריך לקחת זריקה, הנה ברנדווין לוקח, לא, הולך פנימה ברנדווין. איזה כדור. יש סל, וזה 86-85. ביקש טיימאוט, ביקש טיימאוט. והמשחק נגמר, נהריה בניצחון ענק, פשוט ענק, 86-85 על הבאזר, נהריה מנצחת פעם שנייה את מכבי העונה. 2-1 במאזן בין השתיים. המשחק היה לידיים של מכבי, אבל נהריה... באמת נשמה הלב וכל מה שיש באה בשניות האחרונות ומנצחת את המשחק הזה בסל של השנייה האחרונה.